Happy day, Light Warriors! Zohar Noach, verse 65. Inun mitdabkan be, beinun tere. Chad umana, de umana, la sharia begavaihu. La alin, ben sifre kadishin. Kol inun, de umana da, la sharia begavaihu. La ichtevu, besifre דוחרניה, יתמחון מספרה דחיי, כמה דעת אמר, יימחו מספר חיים, ועם צדיקים, אל ייכתבו. Verse 66. ויילון קד יפקון מהי עלמה, וויילון מן יתבע לון, קד יתמסרון בידד דומה, ויתוקדון בנורד דלק, ולא יפקון מיני. בר ברש ירחה ושבתה. חמדת אמר, והיה מדי חודש בחודשו, ומדי שבת בשבתו, יבוא כל בשר להשתחוות לפני, אמר אדוני. לבטר, כרוזה דוויסטר צפון, אחרז עליהו, ואמר, ישובו רשעים לשאולה וגומר. כמה חבילי טריקין התכנשו עליהו. בארבע סיטרין אשה מלהטה, בגי בן הינום. Verse 67. תלת זמנין ביומה מתפקדן, ולעוד אלה בזמנת ישראל עטיבו בכל רם, אמן יהה שמי רבה מברך. קודשה בריך הוא יתמלא רחמין, וחייס על קולה, ורמיז למלאכה דיממנה, על תרעי דגהינום, סמריאל שמה, ותלת מפתחן בידי, ופתח תלת תרעין דוויסטר מדברה, וחמן נהורה דהי עלמה, אתה תננה דנורה, וסתים אורחין. Verse 68. כדן תלת ממנן, דתחות ידיהו תלת מגרופין, מנשבן, בידיהו, ועטיבו תננה לאתריהו, ורווחין לון שעתה, ופלגות שעתה, ולבטר תייבין לאשיהו, וכן תלת זמנין ביומה, ובכל זמנין דאמרי ישראל, אמן יהה שמי רבה מברך וכולי. אינון רווחין לון, זכאין אינון צדיקיה, דאורכהון מנהרה בהו עלמה. לכל סיטרין, חמדת אמר, ואורח צדיקים כאור נוגה, הולך ואור עד נכון היום, עד כאן לשון התוספתה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.